סיפור גלגוליו של ספר תנ"ך זעיר שנכתב בגטו לודג' לפני 45 שנה הגיע היום לסיומו. כותב הספר שלמה קנובל, בן 75, מתגורר ברמת גן. היום זכה לראות שנית את יצירתו האבודה. הספר נמצא בין חורבות גטו לודג' ובאחרונה נתרם למוזיאון האומנות של יד ושם בירושלים. כתבתה של תמר מורג. שלמה קנובל, בן 75, ניצול גטו לודג'. לפני 45 שנים, בתקופה הנוראה ההיא, כתב באותיות זעירות את ספר התנ"ך כולו. מאז לא ראה שלמה קנובל את יצירתו המיוחדת, ולא ידע מעלה בגורלה. אתה זוכר את זה? וברכתו אדנו להם. מלך ואלו, שהחיוני וכבודי וגיוני כל זמן עושה. אמן. איך כתבת את הספר הזה? כתבתי בלי משקפיים, ביד, בעינה. כתבתי על פי רוב רק בלילה. ביום לא יכולתי, עבדתי, והיה לבן קטן, אבל ככולם היה ישן וישנו, אני כתבתי כל יום בערך 4 שעות. אבל בינתיים, במשך הזמן, הייתה הפסקה שלקחו לי את הילד, ואז החלטתי, אני כתבתי את זה למען הילד. שלמה קנובל כתב את התנ"ך הזעיר לסירוגין בין השנים 1941 עד 1943. בסך הכל כ10 חודשים בתנאים קשים. בתוך 86 עמודי הספר כלולים כל ספרי התנ"ך. זה מעשה ידע. אם רואים את זה, יכולים להאמין שתחיית המעשים גם כן תהיה.